הברית ניסתה לעשות הכל כדי למנוע את המשבר הזה, ובעיצומו של המשבר מתברר שישראל לא רק מסתבכת עם טורקיה, אלא גם עשתה דבר שארצות הברית מאוד מאוד לא אוהבת. כשהוא אומר כאן שטורקיה תדאג לכל העמים שסובלים, הוא מתכוון בטח לקורדים, הוא מתכוון לארמנים, לכל אלה? לארמנים היא לא צריכה כבר לדאוג, אבל מן הסתם הוא מתכוון לעמים שאתה מתכוון אליהם. שאני מתכוון, אתה מאמין לו? אמנון, איך הגענו לזה? זו כרוניקה של, אומרים, זיגזוג, של התלבטות, של הסכמה, כן ולא. מתן וילנאי היה הראשון שאחראי על המסע ומתן עם הסורים, עם הטורקים, הוא נפגש אתם גם בדצמבר, גם בפברואר, הגיע איתם לנייר הבנות, שבו יש התנצלות רפה, יותר ריגרט מאשר אפולוג'י. הנייר הזה קורסם על ידי שר החוץ ליברמן, קורסם קרסום עמוק, כשמנגד אהוד ברק ודן מרידור עם עמדה מתונה. לפני כשבוע פרסמתי שראש הממשלה ביקש מהאמריקאים, תנו לי חצי שנה, אני עכשיו בתקופה קשה, יש לי מחאה ציבורית קשה, ואני מאופק מול עזה, והימין לא אוהב את זה, תוך חצי שנה אני אמצא איזה נוסח, בסוף זה נגמר כפי זה נגמר. ורוני, היינו צריכים להתקצר? רגע, יש עוד דבר אחד, אני חייב לספר לך, יאיר, תשמע. לפני 4 שנים, מדינה כלשהי שלא נודע עד היום מי, לא ידוע מי, הפציצה כור גרעיני סורי בדיר אזור. מה אתה אומר? באותו לילה נמצאו מחלים נתיקים, בידונים של מטוסים על אדמת טורקיה. ישראל התנצלה בפני טורקיה, למרות שאף היום, עד היום איננו יודעים מי המדינה שמטוסיה הפילו שם את הבידונים. יפה. רוני, היינו צריכים להתפצל. ממש, כן. זה היה סיפור טוב. בשום אופן לא. בשום אופן לא. מספיק עם כל ההתרפסות הזאת מול ארדואן. ארדואן לא היה עוצר בשום אופן בהתנצלות הישראלית. זה סוג של איזושהי השפלה לאומית. עכשיו תבינו, מדינה... עכשיו אנחנו גאים, אבל היה צריך להתנצל כדי למנוע התנצלות של מנהיגים ומפקדים בפני חיילים בעתיד. תרשה לי להבהיר לך שעם טורקיה כרגע יש שלום, לא צריך לנהל עם טורקיה משא ומתן לשלום, וכדאי לשמוע. ערד ניר, אתה מוכן לתת לי לדבר? אני מודה לך מאוד. שיפסיקו לבלבל. ערד ניר, מתחילת הערב מטיל עלינו אימה, הטורקים ילחמו בנו. קשקוש מקושקש, פעם אחת, אחד לאחד. כבר הגישו תלונות, ויש תלונות נגד כל חברי השביעייה שלנו כאן, גם אהרונוביץ', הרמטכ"ל ומפקד חיל הים. אני אומר לך, כבוד גדול ששרי ממשלת ישראל לא יכולים לנסוע באופן חופשי בעולם מחשש לדעות משמעיות. אתה מדבר על ביטול, אתה דיברת על ביטול ההסכמים הצבאיים, זה איום ריק, מזמן לא בתוקף. איום ריק, אבל היום בבוקר, אני אומר במרכאות כפולות, איום ריק. תקשיב לי, רוני, תקשיב גם למישהו אחר, לא רק לעצמך. רגע, רוני, תקשיב גם למישהו אחר. אני קורא את שלכם בסדר. היום בבוקר, שעה לפני ששר החוץ הטורקי יצא ודיבר לכיוון ישראל, יצאה הודעה ממשרד החוץ הטורקי שטורקיה מאפשרת לארצות הברית להציב בתחומה רדאר נגד טילים בליסטיים שיצאו מאיראן. תנאי לעניין הזה הוא דיון במעברת המידע למדינת ישראל. מדינת ישראל צריכה את טורקיה, טורקיה גובלת באיראן, טורקיה גובלת בסוריה. רג'פ טייפ ארדואן הוא היום המנהיג המקובל ביותר בעולם המוסלמי, וחשוב לישראל להיות לצידו, גם אם זה כרוך באיזושהי מילה שיש בה התנצלות ואולי טיפה התכופפות ברגע של מעבר סופה, כדי שלא להישבר ברוח. אתה יכול, אם אתה רוצה להתכופף, אני לא. בסדר. אתה תילחם, אני תקופף, אני אשרוד, אתה מקבל את אורך שלך. ישראל לא זקוקה. תנהל פה את הכיתה הטיפולית הזאת. אני מנהל את הכיתה הטיפולית בדרך הבאה. ישראל לא זקוקה למכ"מים הטורקים, יש לה די משלה. לא, זה מכ"מים אמריקאים. זה מכ"מים שפה הם גם אמריקאים. אני אראה לשניכם טריק לא בטורקיות, צריך תאום בטלוויזיה. אני אראה לשניכם טריק לא בטורקיות אלא בטלוויזיה. תתחו אליי במצלמה ואז זה לא משנה מה הם אומרים, כי במילא לא רואים אותם. נעבור לנושא הבא. אחד הדברים שלמדנו בחודש וחצי האחרונים הוא להיזכר